אז שלום לכולם. הסרטון מהווה סרטון הדרכה לאפליקציה טונטסטיק, ולצורך כך אנחנו ניכנס תחילה לתוך החנות שלנו במכשיר, נקיש טונטסטיק במלל, נחפש ונבחר את האפליקציה עם הקוף והמשקפיים של תלת מימד, נוריד אותה לטלפון, אצלי זה כבר ירד, על כן אני לוחצת פתח. כעת ניכנס לאפליקציה, אנחנו כרגע נמצאים במסך הראשון באפליקציה, וכדי ליצור סרטון אנחנו נלחץ תחילה על הפלוס. כעת נבחר סוג אנימציה, יש לכך שלוש אפשרויות, סיפור קצר, סיפור קלאסי ודוח מדעי. הסיפורים נחתכים ל3 או 5 חלקים, זה הברירת מחדל, והחיתוך הזה עוזר לילדים להשיג את המטרה שלהם בכל קטע, וגם מבהיר להם מה הם צריכים לעשות בכל צנע. אני אתן דוגמה, הסיפור הקצר נחתך ל3 חלקים, כאשר אני אכנס אני אראה שהוא בעצם מתחלק לי להתחלה, אמצע וסוף, ואם אני אחזור אחורה, הסיפור הקלאסי לדוגמה מתחלק ל5 חלקים, שלפי הכותרת הילד יכול להבין מה הוא צריך לעשות בכל צנע, אם זה התחלה, איזושהי בעיה שנוצרה, אתגר, שיא ופתרון, זה 5 חלקים. והשלבים הקטנים בעצם מסייעים לילדים להבין כיצד זורמת האנימציה. אנחנו נבחר לצורך סרטון ההדרכה את הסיפור שנחתך ל3 חלקים, ואני רוצה גם לציין שגם לאחר שבחרנו בסיפור קצר, עדיין אפשר להוסיף חלקים לסרטון, חלקים בהתחלה, באמצע או בסוף, בפלוס הקטן המופיע בתחתית המסך. אני יכולה לבחור איזה חלק אני רוצה להוסיף. כעת נלחץ על האיקון ההתחלה, שיש לי כאן את השמש ואת העננים. במסך הבא, The beginning, where you introduce the characters and the setting of your story. במסך הבא הילדים צריכים לבחור סביבה עבור האנימציה שלהם. שימו לב, יש לי כאן כל מיני סביבות, מה שאני רוצה לבחור, אם זה אקווריום וספינת פיראטים ובית מקדש ואווירה של פרוט נינג'ה וחלל, באמת, או כיתה, באמת הרבה אופציות, ויש גם את האופציה לצייר בעצמך סביבה, שזה הילד יכול להשתמש ולהפעיל את היצירתיות שלו גם בנושא. למשל, אם בחרתי את הסביבה של ספינת פיראטים. בחרתי את הסביבה הזו, וכעת אני אבחר דמויות עבור האנימציה. שימו לב, בתחתית המסך יש מגוון דמויות, אם זה רובוט ומדוזה וגורילה ובת ים וקריש, וגם ילד על כיסא גלגלים. באמת מגוון של דמויות ואופציות. אני יכולה ללחוץ על הדמות שאני רוצה, שימו לב שזה גם מאורגן לפי נושאים, עיר, שטח, חוקרים, שודדי ים. בנוסף הילדים גם יכולים לצייר את הדמויות שלהם, ובכך הם גם מביעים את היצירתיות שלהם בלחצן של המכחול שמופיע בצד שמאל של המסך למטה. אני אכנס אליו ואני אראה. אפשר לצייר מה שרוצים, אם רוצים לעשות כל מיני דברים, וזאת תהיה הדמות. אני כרגע לא אשתמש בזה. אני אשתמש בדמות מובנית שאני אבחר. לצורך הדוגמה, אני אחפש את הדמות של הילד על הכיסא גלגלים, שנקרא אלכס, וזו הדמות שאני רוצה לעבוד איתה היום בסרטון. אפשר גם 1 או 2. כדי לערוך אותה אני בעצם אכנס למכחול. עכשיו נפתחת לי בעצם פלט הצבעים, שאני יכולה לבחור את הצבע הרצוי וללחוץ על החלק בדמות, בעצם שאת החלק הזה אני רוצה לשנות לו את הצבע. לדוגמה, אם אני רוצה להפוך את השיער של אלכס לצבע חום, אני אלחץ על הצבע חום ואז על השיער. אם אני רוצה לשנות את החולצה של אלכס לצבע ירוק, אני אלחץ על צבע הירוק, כאן בתחתית המסך, ואלחץ על החולצה. החולצה השתנתה לירוק, זו בעצם הדמות שאיתה אני רוצה לעבוד. בנוסף אפשר גם להוסיף בלחצן למטה של החייכן
תמונה של הילד שהוא בעצם תמונת סלפי כזו, שתהפוך להיות התמונה של הפנים של הילד. אתם תוכלו להשתמש בזה במהלך הפעילות שלכם, שתעברו איתנו. לאחר שאני לוחצת על ה-V בצד ימין למעלה, ה-V הכחול, יכלתי גם לבחור את השם, השארתי את השם אלכס. אם אני רוצה להוסיף דמות אני יכולה, אני כרגע אשתמש בדמות אחת. ובעצם אני יכולה להתחיל. ברגע שאני אלחץ על הסטארט, המערכת תתחיל להקליט את מה שאני רוצה להגיד. עכשיו אני אעשה דוגמה מאוד מאוד קצרה, רק כדי שתבינו איך זה מתנהל. אני לוחצת על הסטארט הירוק למעלה. נותן לי 3, 2, 1. שלום לכולם, אני אלכס, ברוכים הבאים לאפליקציית אונטסטיק. ברגע שאני מסיימת אני לוחצת על הסטופ למעלה. הוא מעביר אותי לשמוע את מה שהקלטתי. אני יכולה לבחור כאן מוזיקה, אם אני רוצה מוזיקה רומנטית. אם אני רוצה מוזיקה אחרת גם יש אופציה. מוזיקה קצת יותר של משהו מפחיד. יש באמת מגוון של נושאים של מגוון רחב של מוזיקה שאפשר לבחור. לאחר שהחלטתי שזה מה שאני רוצה, אני לוחצת על ה-V. ובעצם סיימתי להקליט את ההתחלה. ככה אני עוברת לאמצע, אותו הדבר כמו שעשינו בהתחלה, ולסוף. ברגע שסיימתי את הכל אני לוחצת על Finish. Finish מעביר אותי בעצם לראות את כל הסרטון. אני יכולה לכתוב כותרת. נכתוב לדוגמה. שימו לב שהחיסרון באפליקציה זה שזה רושם את העברית הפוך, כפי שניתן לראות כאן. אנחנו גם נרשום את זה בחיסרון. נויסטה ועדן. גם פה זה רושם הפוך. ונלחץ על ה-V למעלה מצד ימין. כעת הוא מראה לי בעצם את מה שהקלטתי. הוא לא הקליט את הקול שלי כיוון שאני משתמשת כרגע באפליקציה של ההקלטה. אז זה כנראה מנע ממנו להקליט. וזה הסוף. כעת יש לי אופציה לשמור את הסרטון שהכנתי ולייצא אותו. קודם כל אפשר גם לערוך, אפשר למחוק ואפשר לייצא את זה לגלריה הפרטית שלנו בטלפון. אני אבחר בייצוא לגלריה הפרטית, וכרגע הוא שומר את זה בתוך הספרייה שלי. כרגע אני אסגור את זה. זהו, זו האפליקציה. אפליקציה מאוד חביבה, מאוד ידידותית, מאוד קלה לשימוש, ואני מאחלת לכם בהצלחה. ביי!